שבת. נשמע, התגעגעתי. לא. נודה. מילה. זה חמור. זונה! יאל, בוא שנייה! מה אתה עושה כאן, דביל? סתם, כשראיתי אתכם, עשה לי קצת בחילה. זאתי כל היום מוצצת בולבולים. זה לא לחטוף משהו. שמעת מה הוא אמר עליי רגע? תאמין לו, מי הוא בכלל? רד, רד למטה עם את הגבר. אני כבר הבנתי שאתה מונע החברה שלי מאחורי הגב. תפסיק לחיות בפאקינג סרט שהיא תשים עליך. אוקיי, קודם כל, היית חברה שלי קודם. אבל עכשיו, מי בכלל רוצה אותה? היא סתם שרמוטה. חברה שלך קודם... על מה אתה מדבר בכלל? חתיכת תומו. לא יודע מתי הסתכלת על עצמך במראה פעם אחרונה. אתה פאקינג בן 12. מה? אתה בן 12. אני רוצה להיכנס רגע, אתה יכול ללכת. מה? למה? עזבי אותך שטויות. לא, לא, אני צריכה להגיד לו משהו. טוב. מה את רוצה? תגיד, למה התכוונת כשאמרת שהייתי חברה שלך קודם? ומתי אתה מקלל ככה? אתה לימד אותך את זה? לא, בדיוק. אתה ממש אהבת אותו, נכון? היית רוצה להיות כמוהו, נכון? רק שתדע, הוא נפרד ממני. כל הזמן קינה באיזה ידיד שלי, זה החליט שאני מאוהבת פה. סוד מתחרפן. אתה ידעת את זה? עכשיו אתה יודע.